הנה היה, שלום. ברכות. תת. ריש צדיבב. בערך 25 שורות לפני הסוף. ולעניין חוסר לחלוכית עוד המוסר וקדושת הצדק הנובע מאור הדעות התאורות אשר עוז להם בשם השם. אז יש מוסר של קודש מתוך אמונה בשם ודביקות בשם, ויש מוסר של חול. מוסר של חול מצד מה? זה יותר טוב מכלום, כמובן, אבל חסר בו לחלוכית. הוא יבש. הוד המוסר זה לא מוסר מלא הוד, זה מוסר במטרה שאנשים יסתדרו יחד, לא יפרו אחד לשני וכן הלאה, כדי שהמכונה הציבורית תפעל. נימוקים שונים כדי שאני אהיה בן אדם, בלי זה אני לא בן אדם. וקדושת הצדק, צדק במובן של מוסר, מוסר קדוש, מוסר ממקור אלוקי, מוסר של חול, מוסר של קודש, הנובע מאור הדעות הטהורות. דעות התורות זה אמונה בשם. אשר עוז להם בשם השם. המוסר של חול הוא שטחי, הוא לא עמוק, הוא לא יונק מריבונו של עולם. הוא גם חסר עוז, הוא לא חזק. הוא לא עומד נגד התפרצות היצרים, המוזר של חול. לכן, נזכרנו לפני, לא זוכר מתי, דברי המלבין, אברהם אבינו אמר לאבימלך, רק אמרתי, אין יראת אלוהים במקום הזה. רק אין יראת אלוקים. טוב, את יכול להיות שיש לכם חוקים טובים ומוסר טוב, הכל טוב, אבל יראת אלוהים אין. אז לכן פחדתי שתיקחו את אשתי ותהרגו אותי. אולי יש פילוסופיות גדולות, הכל, אבל אין יראת אלוהים. אז מוסר כזה הוא לא מלא עוז. אז זה יאמר, הגמרא אומרת, רב ששת נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות. כלומר, הוא לא מסביר איזה כפשוטו. שיסתכל עליו והתפרק ונשארו עצמות. אף על פי שיש דבר כזה ניסים. אבל אם אין צורך, אין צורך. אלא הוא גל של עצמות. זה לא מחזיק מעמד. זה יבש, עצמות יבשות. המוסר של החול. כבר הרבה שנים, מאות שנים. במערב, מאז ש
התחילה הכפירה, האתאיזם, למחצה, לשליש ולרביע, אז חיפשו מוסר של חול במקום המוסר של קודש, וצולעים. זה נס שהמין האנושי התרגל למוסר של התורה, ועכשיו שאף על פי שחלקים גדולים לא מאמינים בתורה, ההרגל ממשיך. ודאי לא תרצח, ודאי לא תגנוב, ודאי, ודאי. למה ודאי? למה לא לגנוב? אבל זה כסף שלו, ועכשיו יהיה שלי. זה עסקים. למה לא לנאוב? באמת, מי אמר לא לנאוב? הם נואפים כל הזמן. מה, אדם הוא לא חופשי, הוא לא... מה? מורת ועד מיני, אנחנו משרפים לו. נפל. גם לא תרצר. מלחמות, עקובות דם, אוי ואוי. מלחמות אזרחים. לא רוצה לדבר על אותך מות. כל הזמן. אמצעי התקשורת מעוררים חמדה. תראה איזה דבר יפה. תשיג, תקנה. מעוררים חמדה. הקיצור, נעשה גל של עצמות. המוסר החילוני הוא לא מחזיק. גם הציונות החילונית. היא נופלת. בשביל מה אתה צריך מדינה? מדינה להיות עצמאי. תגור באמריקה, תהיה עצמאי. ותהיה עצמאים, חלק של מדינה גדולה. אז מה? אתה יהודי, הוא נוצרי, הוא יפני. אבל זה ארץ ישראל. מה אכפת לך ארץ ישראל? מה, בגלל שזה לפני 2000 שנה, זה, אז אני תקוע פה? אבל יש נס. זה בספר אורות. הציונים החילונים, באופן בלתי מודע, הם מאמינים בשם. הם מאמינים בתורה. אחרת מיד הכל היה מתפרק. מה שמדברים, מדינת כל אזרחיה. אבל זה לא מדינה יהודית. זה מדינת כל אזרחיה. אין חזון. יש בית בג"ץ שמסדיר יחסים בין אנשים שלא יריבים. אתם רוצים מיזוג אוויר? אתם רוצים. אז זה נס שבאופן בלתי מודע לפנים יש אמונה בשם. אחרת מזמן לא היה נשאר כלום מהמדינה הזאת. נעשה אותה סניף של ארצות הברית. יותר נוח. נפתרות כל הבעיות. יהיה דגל עם, לא יודע, 50 כוכבים, עוד כוכב אחד. כמובן, זה לא אומר שאפשר להירדם בשינה. אפשר להילחם מלחמות גדולות. אז החרדים מזמן אמרו, הציונות, שום דבר. לא מעניין. והציונים החילוניים, הם שבעי רצון ככה.
והלאומים הדתיים מתנדנדים לכאן לכאן. לא יציבות. קצת ציונים, קצת לא ציונים, קצת דתיים, קצת לא דתיים. פשרה. זה אידיאולוגיה של פשרות. צריך עבודה. אז המוסר, בלי שם השם, גל של עצמות. וגם הציונות, בלי שם השם, גל של עצמות. אבל זה לא יקרה. לא לדאוג. בגלל שבפנים גם מטרתו הגשמית, הגסה, של הרבות בשר, נאבדה, כשיזרח נגד פניהם אור צדיק צדקת ההר. הוא נעשה גל של עצמות. הבשר נעלם. למשל, אדם יש לו תאוות בשריות. לאכול, לשתות, יצרה דכסף, יצרה דעריות. כל זה ייעלם. ברוך השם. מתי? כשאור הצדיק יתגלה. כשהמוסר האלוקי יתגלה בעולם, כל זה ייעלם. לא צריך מלחמות. בסוף פרשת וישלח, אלוף קינן, אלוף זה, אלוף מזן, אלוף, אלוף. תחילת פרשת וישב, ויוסף נער בן 17. שם עשרות אלופים, רש"י מביא, משל לפשתני. הביא ערימות, ערימות, חמורים, טעוני פשתן לעיר. אמר הפחמי, איפה נכניס כל הפשתן הזה? אמר לו פיקח אחד, ניצוץ אחד יצא מהמפוח שלך, יצרוף כל הפשתן. שנאמר, והיה בית יעקב אש. ובית אסת יוסף להבה, ודלקו בהם, ואכלום, כי השם דיבר. כלומר, ניצוץ של אורה, של קדושה, של חוכמה, ישרוף כל הפשתן, כל התרבות של הגויים, גם כל המוסר, זה פשתן, זה מנופח. זה לא חזק, זה פשטן. יצא ניצוץ של אורה, של אמת, של קדושה. כל הפשטן יעלה. בעתיד, זה לא מחר. גם בעם ישראל, זה לא מחר. גם פה בארץ, מלא פשטן. מילוי, מנופח, ריק. הם היו אותם החומרניים, ויכירו כי דרכם דרך חושך היא. הדרך הזאת של מוסר של חול, היא לא יכולה להחזיק. ואורח ישרים, סלולה. הישרים, דרך סלולה, טובה וכו'. נו, אז מה שלא יהיה לערבי, יהיה ישר. אבל עוונותיו ילכדונו את הרשע. ובמה להושיע נפשו לא יוכל.
הרבה פעמים אדם רואה שדרכו לא נכונה. נו, תעשה תשובה. יצר הרע. אין לו כוח ורצון. נלחם ביצר הרע. הוא חזק ביצר הרע. כמובן, חוזרת השאלה, איך מייצרים כוח ורצון? בסדר, בהמשך. הוא מבין שהיצר הרע מוביל אותו לדרכי מוות. אבל הוא לא מספיק חזק. כאשר חסר ממנו הרצון האמיתי להשכיל ולהיטיב. יש לו רצון, אבל זה לא רצון אמיתי. גם רצון לא אמיתי זה שווה. יש יותר גרוע מרצון לא אמיתי. יש חוסר רצון בכלל. יש יותר גרוע אפילו. רצון להרע. יש הרבה על זה באורות התשובה. אדם, יש לו רצון, קלוש, ירורי, תשובה. יפה מאוד, טוב מאוד. גם זה שווה הרבה. צריך לפתח, לגדר. אני רעב. כל העיר רעבה, תביא אוכל. גרגיר אחד חיטה. תגיד, אתה עושה צחוק? בשביל זה נאכיל 20,000 איש? רגע. נשים באדמה, נצליח. הרבה. אז יש גרעין קטן, מה שנקרא הרהורי תשובה. גם זה טוב, אבל זה לא מספיק. אז הרצון להשכיל ולהיטיב, אין לו רצון אמיתי. היה רוצה לרצות אם היה יכול. I would, if I could. הייתי רוצה, אם הייתי יכול. אם הייתי יכול לרצות. I would, if I could. יש שיר כזה, אנגלי. סיימון, פייר סיימון, לא זוכר. לפני 100 שנה, I would, if I could. הוא לא. להשכיל, הוא להיטיב. זה רכבת. השכל, הרצון, היכולת. השכל יוצר רצון. אני מבין, אני רוצה. והרצון יוצר יכולת. אבל הנה, אני מבין ואין לי יכולת. אז אבל אוסיף שכל. וזה יוסיף רצון. עדיין אני לא יכול, תוסיף עוד שכל, עוד שכל. הקטר, הוא לא מצליח לסחוב את הרכבת. היא כבדה. תוסיף עוד עצים, עוד אש, עוד, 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 עוד. יזיז את הקטר, השכל. עיקרון ראשון, הרצון. עיקרון שני, היכולת. אז גם מצאנו את התשובה. אם הרצון חלש, אם היכולת חלשה, צריך להוסיף רצון. ואם הרצון חלש, צריך להוסיף שכל. ואנחנו עושים שכל, זה בידינו. לומדים, לומדים, לומדים. אבל אני כבר לומד בישיבה הרבה זמן, עוד שבועיים. עוד שבועיים, עוד שנתיים. עוד 20 שנה, נוסיף עוד שכל, עוד שכל. על כן, אבל הבן אדם הזה אבוד. אין דרך חזרה. יש לו כבר מחלה סופנית שהוא לא יקום ממנו. עצוב מאוד.
הוא עמוק מדי. על כן מהשפעת רב ששת עליו את הוד מידותיו ודעותיו הקדושות, שבעיניו יראה את העושר והמנוחה של הנפש הקדושה מתענגת על השם. הרי אתה רואה איפה אתה נמצא. חיים מסכנים. ואתה רואה איפה הוא נמצא. מלא עושר, מלא עונג, מלא דבקות אלוקית. אתה לא רואה? נו, תצטרף. למה הוא לא מצטרף? לא תוכל כבר בעלותו לעזוב דרכו. הוא כבר לא יכול. אין דרך הזאת. זה כמו התמכרות. נגיד אנשים מתמכרים, אלכוהול ואישון, הם לא יוצאים מזה. אחוז אחד יוצאים מזה. סמים, לא יוצאים מזה. אחוז אחד. גיבורים, זה כל הכבוד, גיבורים. אבל הרוב לא יוצאים. עשרה אחוז עושים סדנאות, מעשרה אחוז שעושים סדנאות, לא עוד אחר, אחוז אחד מצליח, ומאחוז שמצליח, הרוב שוב נופל. תיאורטית אפשר. אני לא מדבר תיאורטית עכשיו, אני אומר מספרים. לכן, כאשר כבר תובע בבוץ ראשו, ואין מעמד. זה מה שהשם אומר לישעיהו. השמן את לב העם הזה ואוזניו השב ועיניו וזה. מה, אני צריך להשמין? לא, הכוונה אבוד. השם אומר לישעיהו הנביא, זה אבוד. חיכיתי הרבה זמן. חיכה 850 שנה שיעשו תשובה. עכשיו, לא יעשו תשובה. אין ברירה. צריך להביא חורבן. אז מה אני צריך לעשות לי שיהיה? תציל חלק. את העם כבר לא תוכל להציל. אבל גם אם תציל 100, 1,000, 10,000, 20,000. גרעין, ומזה אפשר לבנות תשובה. אחרי החורבן, כשירמיהו נסע לבשר את השבטים, יחזיר חלק. אבל המצב אבוד. עד עכשיו לא היה אבוד. איך אומר לך הרופא? אני מצטער לומר. עשינו כל מה שיכול. אני מאוד מצטער. אין כבר מה לעשות. זה מה שהשם אומר, יש ים. מובא ברמב״ם, שמונה פרקים, פרק ב'. אדם שקוע במידות רעות, אין לו דרך זרה. מסכן. יש דרך. כמובן, זה יעשה מאמצים עצומים. או חברים. יש שיר כזה, לא זוכר את המילים. האבדה הדרך הזרה. בוא נשאר כזה. זה בחורה. היא הייתה שקועה בסמים. נסעה לאמריקה. מחוסלת לגמרי. החברים שלה נסעו לאמריקה. לקחו אותה בכוח פה. הכניסו אותה בכוח, בטיפול, בצילות. הבית בין עצי הזית, שיר כזה. אבל זה מסירות נפש של החברים. בשביל זה יש חברים.
הוא טובע בבוץ, ראשו בן מעמד. חולות תובעניים, נכון? מי שנופל בחול התובעני, הוא אבות. יכול לעשות תנועות, תנועות, הוא טובע. אלא אם כן, חבר, יושיט לו יד או חבל, וימשה אותו. במצרים, טבענו, מם תת שרית ומה. הגיע אדם אחד, משה אותנו. לכן אני אקחה משה. זה לא יאמן הסיפור הזה. ויצא ממצרים, ובסוף הגענו לארץ. זה מופלא. הוא בבוץ ראשו, אין מעמד. כי לא ימצא אונים בנפשו להאמין וללכת באורח חיים. הוא לא מאמין בעצמו. אין לו כוח להאמין. הוא אבוד, הגוי הזה. הגוי הזה זה לא גוי אחד, כמובן. זה תרבויות שלמות. אבל את חוסנו הכוזב עבד. ומצד שני, הוא מסכן. כלומר, הוא קרח מכאן ומכאן. כוח להגיע אל, אל האור, אל הצדק, אל היושר. אין. אבל במצבו העכשווי, הוא כבר מבין שזה לא שווה. החוסן שלו, תרבות המערב, מלא הכסף, מלא הנאות והבילויים וזה. זה כוזב. הפסיכולוגים אומרים שעוד כך וכך שנים המחלה שתפגע הכי הרבה במערב את איכות החיים, ואיכות החיים זה יהיה הדיכאון. האדם הוא בדיכאון. הם לא מסבירים למה, הם מסבירים. כי החיים שלו חסרי משמעות. מה שכתוב בספר אות התשובה, הדיכאון בא מהחטא שמציק על הנשמה. ואומרים החוקרים, כבר היום זו המחלה שפוגעת הכי הרבה בנוער מגיל 14. הבעיה הכי קשה של הנוער, גם בארץ, מגיל 14, הוא בדיכאון. אז הוא מנסה לצאת בדיכאון. אלכוהול, סמים, הימורים, ספורט אתגרי, סמארטפון. כל זה מפריש הורמונים של הנאה מהמוח, אנדורפינים, אופיאטים, זה שמות ששכחתי. אז אדם מרגיש טוב, אבל זה לא באמת. זה לשנייה. הוא רואה סרט, אז הוא שוכח שהוא זבל. אחר כך, פי שניים מרגיש זה. אז עכשיו הוא קרח מכאן ומכאן. אל דרך האור אין לו אפשרות להגיע. הוא חלש, הוא שקוע בבוץ. ומהבוץ הוא כבר לא נהנה. זה רחמנות. על המין האנושי וגם על חלקים גדולים של עם ישראל ששקועים
להבל ולזבל. מסכנים. אבל בעם ישראל, אמרנו, המחלה תתרפא. כמו שהרופא אומר, המצב מאוד חמור, אבל הוא יצא מזה. סך הכל, הלב, הריאות, זה מתפקד טוב, מתרפא. זה כתוב בספר רוח. העם חולה, מתרפא. יש לך איזה אספירין? כן, תורה, לימוד תורה, אספירין. אבל את חוסנו הכוזב אבד, כי ראה בעין, כי שב כל תקוותו ואושרו, כהבל נחשב. זה הבל החיים שלנו. עכשיו יקרו. לעומת המאור והעוז, של קידוש השם, מעון ערב ידרחב. תראה, נשים, ירא שמיים, איזה קידוש השם. כמובן, צריך שאנשים ירא שמיים יעשו קידוש השם. אם אנשים ירא שמיים, הם שקרנים, הם גנבים, הם מכים נשותיהם, הם מכים ילדיהם, הם מעליבים, הם משקרים. כל התוכנית נפלה. וזה מה שקורה, מה שקרה. במין האנושי ביחס לנצרות, מושחתים. דת מושחתת. וגם בעם ישראל. הרבה דתיים הם מושחתים. וכולם יודעים, הם גנבים, משקרים, מרמים בעסקים. איש עסקים גדול אמר, אני עושה עסקים עם כולם. הדתיים לא מרמים פחות מהחילונים. איזה חילול השם. גברים מכים נשותיהם. הדתי מקים אותו דבר. אולי לפני זה אומרים פסוק, מקים אותו דבר. היה אחד, שופט מפורסם, חיים כהן, ידעתי נעשה חילוני. אחד, מבריק. ראיינו אותו בספר. קראתי פרק אחד, הפרק שהוא למד במרכז הרב. איך היה מרכז הרב? נפלא. הרב קוק? נפלא. הרב ציודה קוק? נפלא. אני, הכל נפלא. אם הכל נפלא, למה זרקת את התורה? אחר כך הלכתי לעבוד במשרדו של עורך דין, שהיה מטבל בציפור הדתי, וזהו. ראיתי מה קורה שם. הוא לא צודק. מה השם משה רבינו? מה השם אברהם אבינו? ודאי הוא לא צודק. אבי אמין. אמרה לי עורכת דין אחת, אתה יודע מה? אני כבר לא יודעת מי דתי, מי לא דתי. אמרה לי אישה אחת, כשהייתי באמריקה בעבודה יום אחד אמרו לי, ראית בחדשות? הדתיים שלך, כן? חרדים, גנבו כספים. היא אמרה, לא, לא, הם לא דתיים, הם רפורמים. מה פתאום, הם לא רפורמים, הם דתיים, הכל. רפורמים. זאת אומרת, שטויות. הם לא רפורמים. היא אמרה, מה זה רפורמים? רפורמים, מה שהוא רוצה בתור הוא לוקח, מה שהוא לא רוצה, הוא לא לוקח. נו! אז זה רפורמי. אז הכל נופל. זה התוכן של הספר, עדר היקר. שבחוץ לארץ הרב קוק אמר,
צריך לשכנע את החילונים שהתורה זה טוב. יש להם קושיות וזה. אז הוא כתב את הספר, שכחתי את השם, לנבוכי הדור. עובר על כל הנושאים אחד אחד, אבל יפה מאוד. התורה זה מלא צדק, זה מלא יושר, מלא אמת. נפלא. הגיע לארץ, גנס את הספר. הבעיה זה לא התורה. הבעיה זה הדתיים. צריך שהדתיים יעשו קידוש השם. זה לא מועיל מה שכתוב לספר. צריך להסתכל על האדרת, הרב, אברהם, דוד, רבי נוי, איזה קדוש. אז נלך אחריו. זה ירפא את כל האומה. אם יהיו הרבה כאלה. מאות אלפים. הבנו. והגרעין של המוסר והקדושה נכנס בלבב איש רשע שכמותו. הוא רואה גרעין של קדושה אצל רב ששת, אבל הוא לא מסוגל להגיע לזה. אז זה עוד יותר מפריק אותו. זוכרים מה שאנשים אמרו לאלישע הנביא, אתה מוכן ללכת לגור במקום אחר? כי אתה מזכיר את עוונינו. רואים את הקדוש הזה, רואים את עצמם, זה עושה נקיפות מצפון. אולי אתה מוכן ללכת למקום אחר? זה מה שקורה לו. ויהי כקרבו כמסס נוסס, לא יודע, ממיסת הכל, ורוח נוחם ומפח נפש מלאה כל חדרי דיבור. הוא עוד יותר בדיכאון. איך הוא? איך אני? נו, תהיה כמותו. מאוחר מדי. לעתיד לבוא, בעולם הבא, כל צדיק נכווה מחופתו של רבו. מי יש חופה קטנה ויש חופה גדולה. אומר מסילת ישרים, זה לא שהוא מקנה, כואב לו הלב. למה אני לא הייתי כמוהו? למה הוא יכול לעשות ואני לא עשיתי? זה אוכל אותו, לא קינה, צער על עצמו. If he can do it, I can do so. ככה אומר, אם הוא יכול לעשות, אני יכול. אז הרב קוק אומר, בעצם לא צריך גיהנום. זה אותו המקום, גן עדן גיהנום. לצדיקים זה גן עדן, לרשעים זה גיהנום. זה אוכל אותם, למה לזה? לא נכון. אין סוף בגלל. זה אותו מקום. חוץ מאדם שהוא מתעקש. אז כתוב, עזי פנים לגיהנום. הגיהנום זה רק בשביל עזי פנים. גם שם הוא מתעקש, לומר, לא, אני צודק. עשר גיהנום. אבל מי שלא מתעקש, יש לו צער, זה מה שקורה לו פה. זה האדם הזה. עד שהיו נסיבות נכונות בכל מדווה ובכל עיני אחר עד שנעשה גל של עצמות. הוא מתפרק לגב. אז אם כן, מה אנשים עושים? להגיע לקודש הם לא יכולים. בתוך החול מדווה ודיכאון, אז הם משכיחים מעצמם את הצער על ידי שעשויים, אמרנו. אלכוהול, סמים, כל הרשימה. וזאת היא התורה היוצאת מדברי חכמים אלה שלנו. כי כל המתחכמים, מתחכמים להישאר במצבם, אבל לייצר
התלהבות והנאות, עליזה גאווה. ביטוי מעניין, אה? עליזה גאווה. אלה אנשים שמרימים על נס ניסוי גבר עם גבר, הם קוראים למצד שלהם מצד הגאווה, וגם הם קוראים לעצמם עליזים, נכון? עליזה גאווה. יש לה רב קוק מרוח הקודש. זה ביטוי של הנביאים. אפשר לקבל תנך? לנביאים יש נבואה. מה? ולרב קוק אין נבואה? גם לרב קוק יש נבואה. רוח הקודש. אבל בשביל זה לא צריך את הרב קוק. בשביל זה מספיק תנך. עליזה גאווה. ועוד שבוע יש להם כזה מצעד. אני ציוויתי למקודשיי, גם קראתי גיבוריי לאפי, עליזה גאוותי. ישעיהו י"ג ג. צפניה ג. י. א. ביום ההוא לא תבושי מכל עלילותייך אשר פשט בי, כי אז אסיר מקרבך עליזה גאוותך. ולא תוסיפי לגובהה עוד בהר קודשי. עכשיו אתם מאמינים שישעיהו וצפניה היו נביאים? שוכנעת. יום חמישי הבא, עוד שבוע. עליזה הגאווה. שיראו פנים. שהם שותים ומוציא את כוס החיים עם כל מנעמיו לא יכין טובם. לא בדיוק מבין את המילים. כוס החיים שלהם, גורל החיים, מנת כוסי עם כל המנעמים, אין בזה טובה. כי חסר להם התור והאור, הטוב המחיה את החיים. מגדל עוז שם השם, שבו ירוץ צדיק ונשגב. על כן, תקוותם החומרית גם כן תהפך להם לאכזב, ומכאב לב יקנו מישראל. וזה יאכל אותם. זה הפירוש, נעשו גל של הצוות. טוב, עד כאן היום.